יאללה. לחומר, זמני השעיה, זה מה שראיתם אצל פרדי בהרצאה. דיברתם על שני הגדרות, אחד זה TCD, הטיים של ה-Contamination Delay, ו-TPD, ה-Propagation Delay. אז בואו נסתכל שנייה, אני לא אקרא את ההגדרות הפורמליות, אנחנו פשוט נדבר עליהן תוך כדי. אז בואו נסתכל שנייה על המהפך הזה. יש פה גרף של מהפך, למה בוחרים במהפך? כי בעצם זה לא כל כך משנה על מה אנחנו מסתכלים. יש פה איזה שינוי בכניסה שגורם לשינוי ביציאה. בסדר? וזה מה שאנחנו רואים תכלס בצורה הכי פשוטה במהפך, אבל יכולתי גם להביא לכם לא משנה איזה שער, ולהגיד, אוקיי, נגיד וזה שער end, אז אחת מהכניסות שלו השתנתה מ-1 ל-0, כשהכניסה השנייה הייתה 1, ולכן השער גם עצמו, היציאה שלו השתנתה מ-1 ל-0. או הפוך, מ-0 ל-1. זה לא משנה איזה שער מדובר. במקרה הזה זה מהפך. אז תראו, איך אנחנו מסתכלים על על הזמנים האלה, אז אני לא אעבור על כל הסימנים האלה פה, כי אני יודע שעברתם על זה בהרצאה. מי שזה בכל זאת לא ברור לו שישאל, אבל בואו נזרום שנייה עם החלון הירוק הזה. החלון הירוק הזה זה משהו שאני אסיר בעצם על ציר הזמן. אתם רואים, ציר הזמן זז. בואו נמדוד את הזמנים על פי ההגדרות. אז נתחיל. אני זז ימינה על ציר הזמן, עד שאני רואה בעצם כזה דבר. תראו, יש לנו ערך בכניסה שהוא 1, ופה יש לנו ערך בכניסה שהוא 0, ופה ערך היציאה שהוא 0, ופה ערך היציאה שהוא 1. עכשיו, שימו לב, בבחינת הטווחים בכניסה, כל הטווח הזה בעצם, אתם רואים שהוא מעל ה-IH, input high, זה אומר שבעצם בטווחים האלה, מכאן עד לכאן, עדיין הכניסה היא באחד. ברגע שהכניסה נכנסה לאזור האדום, האזור הלא מוגדר, בעצם אני מתחיל להגיד שאני לא יודע מה יש לי בכניסה, ומהרגע הזה שהערך בכניסה לא מוגדר, אני מתחיל לספור את ה-TCD. אתם רואים, ה-TCD מתחיל פה. אז ה-TCD מתחיל באיזה ביצוע שינוי בכניסה, אז רק עכשיו אני יודע שיש לי שינוי בכניסה. כלומר, עד לזמן הזה הייתי באחד, אם אני רושם, אני עדיין באחד, אחד, אחד, אחד. ועכשיו אני כבר לא באחד. אני באפס? לא, אבל אני גם לא באחד. אני באזור הלא מוגדר, באזור האדום. מהרגע הזה זה ה-TCD. אוקיי? אז ה-TCD, אני מתחיל לספור אותו. מתחיל ממש. מתחיל טיימר. אפשר להגיד פה TCD שווה 0 ברגע הזה. ובואו נראה מה הדבר הבא שקורה. אז ציר הזמן זז, החלון הזה ממשיך לנוע. בעצם עכשיו אני בזמן האדום, ממשיך לנוע, ממשיך לנוע, אופה. תראו, ברגע שהגעתי כבר מעבר לחלק האדום, לחלק הלא מוגדר, אני בהחלט יכול להגיד שהכניסה השתנתה. מסכימים איתי שכבר פה הכניסה הערכה הוא 0, אני בתחום ה-input low, v-input low. הוולטג' של הכניסה input low. low זה אומר אני בחלק התחתון, בחלק ה-0. עכשיו, מהרגע שהצלחתי להגיד אני ב-0, אני ב-0, אז מתחיל לי בעצם ה-TPD. ה-TPD זה הזמן מרגע סיום ביצוע שינוי בכניסה. מסכימים איתי שהכניסה השתנתה, היא כבר לא 1, היא 0. באופן, אני יכול להגיד את זה באופן מוחלט שהיא 0. אז עכשיו אני מתחיל את ה-TPD. אז אפשר להגיד שפה בקו הזה, אז אם זה היה, זה היה ה-TCD, זה ה-TPD 0. ופה אני מתחיל טיימר נוסף. הטיימר הזה הוא טיימר של ה-TPD, זמן של ה-Propagation Delay, זמן התפשטות החומר. או
השעיית התפשטות החומר. בואו נראה עד מתי. אז את ההתחלה יש לנו עבור שניהם. בואו נראה מתי מסתיים בעצם כל אחד מהקאונטרים האלה, מהזמנים האלה. אז בואו נסתכל עכשיו על היציאות. אז היציאה, שימו לב, בעצם, הרי עברנו במהפך, 1 אמור לתת לי 0, ו-0 אמור לתת לי 1. אז כל עוד אנחנו בקו הזה, אנחנו עדיין על 0, 0 לוגי, 0, 0 לוגי, פתאום אנחנו רואים שסוף סוף המהפך הזה, קודם כל הוא קיבל ערך 0, אז הוא אמור להשתנות ל-1, אבל זה לא קורה מיידית, לוקח לו זמן, תגובה, ואחרי זמן מסוים, הוא מתחיל להשתנות. וברגע שאני אומר, המהפך הוא כבר לא באפס, שימו לב, הוא לא באפס, אני לא יכול להגיד כבר שהוא באפס פה. הוא נכנס לתחום האדום, ששימו לב, הוא הרבה יותר רחב גם ביציאה. זה למדתם בהרצאה, למה אנחנו משתמשים בשערי נוט, או בשערים בכלל, בשביל לשמר את לתת בוסטים לערכים. זה כבר נושא אחר, אבל מה קורה פה? בעצם, עד לנקודה הזאת, אני יכול להגיד, זה זמן ה-contamination delay. ולמה זה זמן ה-contamination? כי בעצם, זה הזמן שבו אני עדיין בעבר. כלומר, היציאה בכלל לא הבינה שקרה משהו, או לא הגיבה עדיין לפעולה שהתבצעה, לשינוי בכניסה. אז מתי מסתיים ה-TCD? כל עוד היציאה לא משנה את ערכה הלוגי. כל עוד אם אני הייתי באפס בהתחלה, אני נשאר באפס. ברגע שהגעתי לחלק הזה, לנקודה הזאת בזמן, היציאה היא כבר לא באפס, היא גם לא באחד, כי היא באזור הלא מוגדר, באזור האדום, אבל בטוח לא באפס. ולכן פה ה-TCD, TCD שווה, בוא נגיד סטופ. פה אני עוצר את ה-TCD. בסדר? עכשיו נשאלת השאלה מה לגבי ה-TPD. אז ב-TPD זה הזמן שבו סוף סוף הובטח לי שאם היה לי שינוי בכניסה, יש לי התייצבות על ערך שונה ביציאה. כלומר, סיימתי את זמן התגובה שלי. עכשיו אתם רואים את הקווים המקווקווים האלה, זה ככה נהוג לכתוב, כשאתה לא יודע בדיוק מתי זה יקרה, אז אתה אומר, אני לא יודע בדיוק איך נראה, אבל תארו לעצמכם משהו כזה. בסדר? או משהו כזה, שעובר פה ועובר כך. אז בדיוק בנקודה הזאת, אני יכול להגיד שהיציאה סוף סוף היא בערכה 1. כלומר, היא הייתה 0 ושינתה את ערכה ל-1. ולכן זה בעצם ה-TPD stop. אז אלה הזמנים, TPD ו-TCD. שאלות לגביהם? לגבי ההגדרות שלהם? אוקיי, אז אנחנו בעיקר נתייחס ל-TPD היום. TCD אנחנו, גם את שניהם אנחנו נפגוש לאורך כל הסמסטר, הם מאוד מאוד חשובים לנו, אנחנו נדבר על תזמונים וברגע שיש השעיות אנחנו צריכים לקחת אותם בחשבון, אבל כרגע בשלב זה, השלב של התרגול היום, אנחנו בעיקר נדבר על TPD. אז TPD, בואו נגיד בתכלס מה זה אומר, אוקיי, השתנתה לי הכניסה, כמה זמן עד שאני אראה שינוי ביציאה. אז ה-TPD מדבר על העתיד, ה-TCD מדבר על העבר. היה לי איזה שינוי, אבל כמה זמן בכלל עוד לא שמתי לב לכלום, עוד כמה זמן אני חי בעבר, או כמה זמן השער עדיין חי בעבר. עכשיו, יש כל מיני הגדרות שמופיעות לכם פה, אפשר גם להגיד אם השינוי הוא מ-1 ל-0 או מ-0 ל-1, אז זה רק שקף שאומר אנחנו עושים את החיים קלים לעצמנו, אנחנו תמיד נסתכל על המקרה הגרוע ביותר. כי מה לעשות? החומר מתנהג אחרת אם יורדים ממתח גבוה למתח נמוך, או עולים ממתח נמוך למתח גבוה.
אנחנו מבחינתנו לוקחים את המקרה הגרוע ביותר. זה רק משהו שצריך להגיד, אז אמרנו. בואו נדבר עכשיו על השעיה של פונקציה. הרי פונקציה זה משהו שהוא בנוי לא רק משער אחד, ממהפך אחד, יכול להיות פה מספר שערים. נכון? אנחנו ראינו שפונקציות הן בנויות מהמון מכפלות וסכומים, ושערים יכול להיות גם קסורים, נוטים, הכל יכול להיות בפנים, ולכל אחד מהם יש זמן השעיה. אנחנו צריכים בעצם לחשב את סכום השעיות של כל אחד משערים, ואנחנו נראה איך עושים את זה בהמשך, אבל נשאלת השאלה, איך עושים את הדבר הזה? בעצם מה אני מחפש? אנחנו נחפש איזשהו שינוי בכניסה, שיגרום לשינוי ביציאה. וההנחה שאנחנו מקבלים בקורס הזה, זה שאנחנו נחפש כניסה אחת שגורמת לשינוי ביציאה. אז איך אנחנו יכולים למצוא שינוי בכניסה אחת שגורר שינוי ביציאה? למישהו יש רעיון? בצורה הקלה ביותר. מה שאמרנו עכשיו, נוט כאילו? לא, נוט זה שער אחד, אבל זאת מערכת, יש לך פה פונקציה. פונקציה זה מלא שערים. כשאני מסתכל על שער אחד, אז זה ברור לי, אתה אומר, בוא תסתכל על נוט. אבל לא בהכרח, יכול להיות שלי נוט, ואז עוד פעם נוט בהמשך, אז נוט אחד ביטל את הנוט השני. הבנת? אז לא בהכרח זה יגרום לשינוי ביציאה. איך אני יודע איפה אני רואה שינוי ביציאה שנגרם מביט אחד? מכניסה אחת. אתם זוכרים מה אמרנו, איפה אנחנו רואים שינוי בביט אחד, שאנחנו עוברים ממקום למקום? במפת הקרנוע, אתם זוכרים? תסתכלו שנייה על מפת קרנוע. כשאני, נגיד הפונקציה הזאת, היא פונקציה של שלושה משתנים. כשאני עובר מפה לפה, כמה ביטים השתנו? כלומר, מפה לפה. X נשאר 0, Y זז רק הוא, 1, ו-Z נשאר 0 גם הוא. אז Y הוא היחיד שהשתנה מ-0 ל-1. אז כל תזוזה במפת הקרנוע, ממשבצת למשבצת, בעצם היא תזוזה שבה השתנתה רק כניסה אחת. לכן אני יכול להשתמש במפת הקרנוע, בשביל להבין מתי היציאה השתנתה מ-1 ל-0 או מ-0 ל-1. אתם רואים איפה זה קורה? באיזה זוג אני רואה פה שינוי מ-1 ל-0 או מ-0 ל-1? אז נגיד בשני אלה. נכון, בזה או בזה? נגיד, אפשר גם ב... למה זה נכון? גם בזה, כי זה ציקלי, נכון? אז כאילו בזוג הזה, 1 וה-0 הזה, יש פה גם שינוי. אז בעצם כל פעם שאנחנו רואים 0 ו-1 סמוכים אחד לשני, אז אנחנו יכולים להגיד, הנה, השתנתה רק כניסה אחת. אז למה אנחנו בכלל עוצרים ומדברים על על מתי אנחנו רואים שינוי בכניסה אחת? כי אנחנו נקרא לשינוי המקסימלי, או יותר נכון, השינוי שיגרום לנו לזמן השעיה מקסימלי, זמן קריטי. למה קריטי? כי הוא זה שיקבע לנו מה ההשעיה הכוללת של כל המערכת. כי אם הוא יהיה המסלול הארוך ביותר, מבחינת זמן, אז הוא גם זה שאני אגיד שהמערכת כולה היא בעצם תלויה בו. למשל, מהעולם האמיתי, אם כולנו רצים במרוץ שליחים, אחד אחרי השני, ויש, בוא נגיד שכל כניסה זה בעצם קבוצה, וזה מרוץ. אז מתי מסתיים המרוץ כולו? בעצם כשהקבוצה האחרונה סיימה לרוץ, נכון? ואם אני רוצה לדעת מתי יסתיים, מתי ללכת הביתה, או מתי לעבור למרוץ הבא, אני חייב לסיים את כל המקצים. כלומר, אני חייב שכל השליחים מההתחלה עד הסוף יסיימו את המרוץ. ולכן אני תלוי באיטיים ביותר. אז גם פה בדיוק אותו דבר. אנחנו תלויים במסלול האיטי ביותר. כשאני אומר איטי, זה אומר זה שעבר דרך שערים איטיים ביותר. עבר דרך מספר שערים, יכול להיות לא מספר שערים ארוך יותר, גדול יותר,
אלא דווקא מספר שערים שגרם למסלול איטי יותר. אגב, ממפת הקרנו שראינו בשקף הקודם, זה מה שאתה בונה? את המסלול של השערים האלה? לא, אני, קודם כל המערכת, אני יכול לבנות אותה ממפת הקרנו, נכון? זה אנחנו יודעים לעשות. כי מפה אני מוציא פונקציה, ואז מהפונקציה הזאת אני בונה איזה סרטוט. עכשיו שיש לי את הסרטוט, אני אבחן את השינוי בכניסות לפי, נגיד, אני אומר, אוקיי, בוא נבחן את השינוי הזה. כלומר, נסתכל על הכניסות, על x, y, וזה z. אז אנחנו נסתכל על המצב שבו ב-x יש אפס. לא, השימוש במפה עצמו הבנתי, פשוט לא הבנתי מאיפה הבאת אותה, איך ידעת לבנות את המפת קרנו הספציפית הזאת. זה סתם דוגמה. אוקיי, סבבה. חשבתי זה פשוט קשור לשקף הבא שהיה עם המערכת הבנויה. לא, השקף הבא קשור לכלום, תרגיל. אוקיי, סבבה. והשקף הזה אומר, איך אתם מוצאים במערכת כללית, אתם משתמשים במפת קרנו, לדוגמה, מפת קרנות של איזה מערכת כלשהי של שלושה משתנים, ככה היא סתם נראית. חשבתי שזה... אין קשר בין השקפים, הם מסבירים את הנקודות הספציפיות. אוקיי, תודה. תרגיל, הנה מערכת, בסדר? ואנחנו אומרים, אוקיי, בוא נמצא את המסלול הקריטי במעגל הבא. עכשיו, כשזה מעגל כזה פשוט, יש לו שלושה כניסות, מה אנחנו צריכים לעשות? האם צריך מפת קרנו? נגיד מה זה? לא, אז מה אנחנו עושים? אנחנו, וגם נעשה את זה ככה, לאורך כל הסמסטר, אנחנו אנשים, והפונקציות הן יחסית פשוטות לנו, אנחנו פשוט נעבור על כל המסלולים האפשריים, מהכניסה עד היציאה, ואנחנו נגיד, אוקיי, מה קורה אם הכניסה הזאת משתנה, מה קורה אם הכניסה הזאת משתנה, ומה קורה אם הכניסה הזאת משתנה, כל אחד בתורה. אוקיי, הן לא משתנות במקביל, הן לא משתנות, שתיים משתנות והשנייה לא, והשלישית לא, לא. אנחנו אומרים, מה קורה אם זאת משתנה, אם זאת משתנה, אם זאת משתנה. ולא מעניין אותי גם מה קורה אם זה בשינוי מ-0 ל-1, מ-1 ל-0, אני מניח שיש שינוי בכניסה שגרם לשינוי ביציאה. אז בואו נסתכל שנייה על מה שכתוב בטבלה הזאת. בטבלה הזאת כתוב זמני השעיה של השערים A, B ו-C. ומעניין אותנו למצוא את המסלול הקריטי. כשמעניין אותי למצוא את המסלול הקריטי, זה המסלול שיגרום להשעיה ארוכה ביותר. עכשיו, כשאני אומר השעיה ארוכה ביותר, על מה אני מדבר? על TPD או על TCD? TPD, לא? TPD, כן. שינוי בכניסה שיגרום לשינוי ביציאה. זה TPD. TCD לא מדבר בכלל על שינוי ביציאה. נכון? לכן, למה נמצא פה ה-TCD? מי יודע? בשביל שנוכל לחשב את ה... לא, בשביל בשביל שגע אותנו. בסדר? בשביל להגיד לנו, לבלבל אותנו, זה מסיח. הוא לא צריך להיות פה. הוא לא רלוונטי בכלל למסלולים קריטיים. מסלול קריטי רלוונטי ה-TPD בלבד. אוקיי? זה המסקנה הראשונה. עכשיו, מה אנחנו עושים? מאוד פשוט, לוקחים את כל מה שכתוב פה על שער A 5 TPD, אז אני רושם פה 5, בואו ניקח צבע אחר, ניקח צבע כחול, אז 5, יש לי קצת בעיות ברמקול, אז שיניתי רמקול, מי שיכול לדבר שנייה, רק לראות ש... שומע? מדברים, אני לא שומע, שנייה אחת, אני רוצה לסדר את זה. אשמח אם מישהו יכול להגיד סתם 1, 2, 3. 1, 2, 3. אחלה, תודה. שומע אותי? כן, תודה רבה. אוקיי, אז ככה, אז אני פשוט רושם, על A רשמתי 5, אז על B אני רושם 2, ממש לפי הטבלה הזאת, ועל 4... סליחה, על C אני רושם 4. עכשיו, מה היחידות של השעיות? זה זמן, נכון? מה היחידות אתם יודעים? שניות או מילי שניות? כן. מילי סקנד, לא? בדרך כלל ננו שניות. אז אם לא כתבנו כלום,
אז אנחנו מדברים על נאנו שניות. אוקיי, אז נרשום לכם פה, נאנו שניות. נאנו זה 10 במינוס 9. אחלה. אז בואו נסתכל מהו המסלול שגורם לי להשעיה מקסימלית. האם זה X? שאני עובר פה על X, משתנה הכניסה, כמה זמן עד שאני אראה שינוי ביציאה? 4 נאנו שניות. רואים? למה? כי עברתי רק דרך שער האור הזה, כאן. לעומת זאת ניקח צבע אחר. Y. עכשיו, Y, כשאני אשנה את הכניסה שלה שיגרום ליציאה, אז לקחו שני שערים, 2 ועוד 4, סך הכל 6. עברתי דרך שער ננד הזה, ושער האור הזה. לקח לשער להגיב 2 נאנו שניות פה, 4 נאנו שניות, סך הכל 6 נאנו שניות. אז אפשר לרשום באדום 6, ובכחול נרשום 4, ואני אקח עוד צבע. אקח צבע ירוק. והצבע הירוק זה מהכניסה הזו, הכניסה Z. כמובן ש-Z עוברת דרך כל שלושת השערים, 5 ועוד 2 ועוד 4 זה 9. כלומר, מי הכניסה שתגרום למערכת כולה להיות איטית ביותר? עכשיו, כשאני אומר מערכת כולה, אני תמיד נוהג לעשות את זה. לוקח בעצם איזשהו... 11, גיא. איך? אוי, סליחה. 5 ועוד 2 ועוד... 2 הזה ברח לי, אז 11, תודה. טוב, סך הכל... 11... אז כשאני מסתכל על המערכת כולה, כמה זמן ייקח לה להגיב במקרה הגרוע ביותר? 11 שניות, לא? 11 נאנו שניות, נאנו שניות. 11 נאנו שניות, נכון. והיא תלויה בעצם בכניסה הזאת, ב-Z. אז עכשיו אני צריך לענות על שתי שאלות. שאלה ראשונה, מהו המסלול הקריטי? מה זה אומר, מה זה המסלול הקריטי? זה אומר, איך אני בעצם אומר, מתאר את המסלול. אז בואו נסתכל על הפתרון. הפתרון אומר ככה, אנחנו ממש נחשב, תראו איך עובר המסלול מכל אחד מהכניסות, מ-X, מ-Y ומ-Z. אז מ-X זה ה-TPD של השערים שאני עובר דרכם, כלומר רק C. Y זה B ו-C, אז יצא לי 6. ו-Z זה A, B ו-C, סך הכל 11. וה-TPD הקריטי זה ה... הזמן הארוך ביותר מבין כל האפשרויות שיש לי, 4, 6 ו-11, כלומר 11. וגם צריך להגיד, אוקיי, אז זה זמן המסלול הקריטי. מי הוא המסלול הקריטי? כמובן שזה המסלול הזה שמתחיל ב-Z. אז מצאנו את המסלול הקריטי, זה המסלול שבו זמן ההשעיה הוא הארוך ביותר. אמרנו מהו זמן ההשעיה הארוך ביותר, 11. וציינו את השערים A, B ו-C, שדרכם עובר המסלול. רגע, הערכים שאנחנו מקבלים, בזה זה לא מעניין אותנו, נכון? מה, ב-TCD? כן. הקיוב, מה תהיה היציאה? בדיוק, אנחנו, מעניין אותנו מה תהיה היציאה. ה-TCD אומר כמה זמן לקח עד שהשער התחיל להגיב בעצם. זה פחות מעניין. שה-Q, מה אנחנו נקבל ביציאה, זה מה ש... מה? כאילו פה יציאה של שער C, שזה Q, אנחנו... סימון של Q, כן. נדבר על הערכים, לא על זמנים עכשיו. הערכים כרגע לא מעניינים אותנו. נכון. זה לא משנה אם השינוי היה מ-0 ל-1 או מ-1 ל-0. אנחנו רק מדברים על שינוי. בסדר? טוב, תודה. הוא הראה לנו בהרצאה שיכול להיות
מה שנקרא, שינויים לא רצויים במערכת. לא, לא, חכה, חכה. אתה מדבר על מה שנקרא הזרדים. נכון. אז רגע, זה תרגיל 3. אנחנו בתרגיל 2. עוד רגע, אל תדאג, אני מבטיח לך שכל מה שהיה בהרצאה, אני חס. והוא ייקח לנו גם איזה 45 דקות, התרגיל האחרון, כי הוא באמת נושא יחסית מורכב. יחד עם זאת, זה הבסיס. צריך להבין את זה, ואז נעבור לעזור. אז, תרגיל נוסף, מעגל אחר. הפעם חסכתי לכם את העובדה שיש גם TCD פה, כי באמת הוא לא רלוונטי, ואנחנו רוצים לפתור את אותו דבר, מסלול הקריטי, הנה אחד אומר מה המסלול הקריטי, עבור המעגל הזה. בואו נזיז רק שיהיה יותר נוח קצת את השאלות למעלה. אז מהו המסלול הקריטי? איך אנחנו בוחנים את, את העניין הזה? בואו נשים פה איזה Y בסוף. אז מה הזמן ההשעיה של Y בעצם, של כל ה... זה שוב, כמו להגיד, שזה יהיה ברור, זה כאילו להגיד, כל זאת, כל פה, הכל פה זה מערכת אחת. אני רוצה לדעת מה זמן ההשעיה של כל המערכת. אפשר לעשות, מי שזה עוזר לו, אפשר לעשות איזה, כמו, לעשות לזה האנשה, ולהגיד שבוא נגיד, יש פה, פה את נבחרת ישראל, נבחרת פורטוגל, ספרד ו... וירדן, אני לא יודע מה, והם בעצם ב... במרוץ. וכל אחד מהנציגים יוצא. וזה מרוץ כזה מאוד מיוחד, שאתה יכול לבחור נתיבים גם, זה כמו נינג'ה, נינג'ה מזרח התיכון, אני לא יודע איך תקראו לזה. ובעצם אני רוצה לדעת, אני הצופה, ואני רוצה לדעת, אוקיי, אני מתחיל להזניק את המרוץ, כמה זמן נסתיים המרוץ? אז זה שיסיים את המרוץ אחרון, הוא בעצם קובע לי כמה זמן עד שיסיים המרוץ, או כמה זמן בעצם אני צריך לצפות במרוץ הזה, תלוי ברץ האיטי ביותר, או ברץ שעבר במסלול האיטי ביותר. אז בואו ננסה למצוא את האיטי ביותר. בואו נשים TPD על כל ה... על כל השערים. אז ה-TPD של האור, איפה יש לי אור? הנה אור, הוא 4. ה-TPD של האנדים הוא 5. 5, אז יש לי פה אנד ופה אנד. ה-TPD של הנוט הוא 2, גם של הננד הוא 2, והקסור פה קיבל 6 טענו שניות. אחלה. אז בואו נתחיל לבדוק את כל המסלולים האפשריים. אני אוהב לעשות את זה עם צבעים. אז הנה נגיד B, מה הזמן ההתפשטות שלו, זמן ה-TPD שלו, TPD של B, צבע אדום, זה 5 ועוד 4, 9. בואו ניקח עוד צבע. ירוק. אז D, בואו נסתכל שנייה על D. תראו, D, יש לו שתי אפשרויות, יש לו את זה. הירוק הזה, שזה 2 ועוד 5 ועוד 4, שזה 11. ותראו מה קורה עם D, גם D יכול לעלות פה למעלה, נכון? לוקחים את הגרוע ביותר, נכון? את הזמן הכי גרוע לכל כניסה. כמה זה? כן, 6 ועוד 5 ועוד, ועוד 4, זה סך הכל 15. אז ברור לכם שאנחנו באמת צריכים, כמו שאמרת, אני תלוי בזמן הקריטי, הוא הזמן הגרוע ביותר, אז הגרוע ביותר יהיה עבור D לא ללכת במסלול התחתון, אלא ללכת במסלול העליון. בוא נראה אם יש מתחרים לדי שיותר גרועים ממנו, יותר, לוקח להם יותר זמן. אז בוא נסתכל על C, C, קח צבע אחר, C זה יהיה צבע כחול, אז גם ל-C יש שתי אפשרויות, או ללכת ככה, שזה 2 ועוד 5 ועוד 4, וגם זה 2 ועוד 5 ועוד 4. אתם רואים? זה לא משנה. אז אני אבחר, נגיד את זה. מסלול הכחול, 2 ועוד 5 ועוד 4, גם הוא 11. אז כרגע יש לי... 9, 15 ו-11, אז 15, המסלול הירוק, כרגע הוא הגרוע ביותר, ו-A, ניקח צבע מג'נטה כזה, אז A זה המסלול הזה, גם הוא 6 ועוד 5 ועוד 4, זה גם 15. אז אפשר לבחור מסלול קריטי, מבין מה?
איזה התלבטויות יש לי פה, או ה-15 הזה, או ה-15 הזה, כי הם הגרועים ביותר. אז מה אתם מעדיפים, A או D? A. למעלה לא מפריע, על הכיפק, אבל כולם מבינים למה A? אם מישהו לא ברור לו, שיעצור אותי, שישאל, לא להתבייש. נראה לי שהנושא הזה יחסית קטן עליכם, יחד עם זאת, אני לא מזלזל באף אחד, לפעמים דברים לא יושבים כמו שצריך, והתפקיד שלי הוא לעזור לכם, אז תשאלו כמה שצריכים. אני רוצה רק להבין משהו. כן. כשאתה אומר ההתפשטות, נגיד, של B, או מתי B יהיה, כאילו אתה, כן, ה-TPD, אתה מתעלם מהכניסות השניות של הרכיבים. אני אומר שכל פעם כניסה אחת משתנה שגורמת לשינוי ביציאה. נגיד, סתם, בשער של האנד, נגיד, איפשהו 5 נאנו, זה כאילו שמתי שם 1 ברגל השנייה, ו-B? וכאילו שינית פה מ-1 ל-0. תגיד, תקרא לזה ככה. או, זה לא משנה, אני לא יורד לרזולוציות האלה. אתה תראה את זה בוורילוג, כשאנחנו נריץ סימולציות, זה שלא, באמת לא כל שינוי בכניסה, שהוא שינוי יחיד, יגרום לי לשינוי ביציאה. כמו שאני מסתכל על מפת קרנו, אני רואה שאני זז מאחד לאחד, כאילו אין לי שינוי, אתה מבין? במפת הקרנו אני זז ממשבצת למשבצת, ועדיין אין לי שינוי ביציאה. אז לא כל שינוי בכניסה יגרום לי לשינוי ביציאה, זה נורא תלוי, גם במה היה בכניסות האחרות באותו זמן, זה כאילו אתה אומר... זה כאילו אתה אומר, בוא נכניס כביכול עכשיו רק את המסלול של בי, בלי שום הפרעות. כן, אני אומר שאני מניח שהשינוי, אני לא מחפש מהו השינוי, ומה המצב בשאר הכניסות, אני מניח שהוא שינוי בכניסה, שגורם לי לשינוי ביציאה. מסכים איתך שזה לא תמיד יקרה. יש סיטואציה מסוימת שבו זה יקרה. אבל... אז אתה רוצה כל שינוי שיש ביציאה, לחכות את ה-15 ננוסקנד האלה, בשביל לדעת שמה שיש לך במותר. נכון, כי אני מחמיר. אני אומר, אוקיי, עכשיו, ברגע שמצאתי את המסלול הקריטי, אני מסתכל על הרכיב כולו, על המערכת כולה, ואומר שזמן השעיה הקריטי של המערכת כולה, הוא 15 ננוסקנד. אז אני אומר TPD. בוא נקרא לזה Y. אז ה-TPD של Y הוא 15 ננו שניות. ולמה זה נכון? כי זה באמת המסלול הקריטי. זה זמן ההשעיה של המסלול הקריטי. אז אחד אומר מהו המסלול הקריטי, זה המסלול שיוצא מ-A, עובר לקסור, עובר ל-N ועובר ל-O. ושתיים, מהו הזמן הקריטי? הזמן הקריטי זה 15 ננו שניות, כי זה זמן המסלול הקריטי. רגע, שוב למה דווקא זה ולא השני? איזה שני? שגם היה 15 ננו שניות? נכון. לא משנה, אחד מהשניים. אה, סתם אחרת? כן, סתם. המסלול הקריטי הוא... אוקיי. המסלול הקריטי הוא... סליחה. המסלול הקריטי, סליחה? המסלול הקריטי הוא רלוונטי לכל הצירופים בעצם שאני מקבל ב-ABCD? לא, הוא שינוי... מה זה כל הצירופים? לא מעניין אותך. אני מסתכל עכשיו... כן, לא מעניין אותי, אבל הוא כאילו, הוא בעצם אבל רלוונטי לכל שינוי שאני אעשה בעצם. יכול, תראה, זה אומר כזה דבר. שינוי. זה אומר שכל שינוי שתעשה, הוא יכול להיות עד 15 ננו שניות. זמן כן, לא יכול להיות... לא יכול להיות סירוף שייתן יותר. לא יכול להיות יותר. בסדר, זה חסם עליון, אמרנו, זה חסם עליון, זה המקרה הגרוע ביותר. יכול להיות שאם תשנה את C, הנה, ייקח לנו פחות. יכול להיות שאפילו אם תשנה 3 פה בבת אחת, עדיין זה יהיה פחות. עדיין, מה שמעניין אותך זה הגרוע ביותר. הגרוע ביותר זה 15. ואתם תראו שבסימולציות, אתם אפילו תנסו לעשות כל מיני קומבינציות, תנסו למצוא את הקומבינציה שגורמת לכם לשינוי בזמן הקריטי, כאילו בזמן המקסימלי, ולא תמיד, לא תמיד תראו שזה קל. זה לפעמים קשה למצוא בדיוק את המעבר שגורם לך לשינוי ביציאה שהוא עובר על המסלול הקריטי. טוב? רגע, נחזיר את זה. רק אמחק את הלמטה, שיהיה לנו עוד מקום. עכשיו נשאלת שאלה כזו. יודעים מה? בואו נעשה. טוב, אני אשאיר את זה פה. אם תשתמשו בשערי נוט מהירים יותר, האם פעולת המערכת הוא עץ? לא. טוב. למה? המסלול לא עובר דרך שערי נוט.
נכון, כלומר, לא המסלול הזה, ומישהי אמרה, למה בחרת את A ולא את, את, את D? אבל זה לא משנה מי בהם אני בוחר, שניהם 15, נכון? ושניהם לא עוברים על המסלול הקריטי. המסלול הקריטי... כן, אבל זה טוב שהיא אמרה את זה, כי יכול להיות ש-D במקרה אחר היה עובר דרך שם. נכון, אם... אז אני צריך לבחור, אני צריך לבדוק את כל המסלולים ש, שזמן הקריטי שלהם הוא 15. בסדר? אם שניהם 15, אני באמת צריך לבדוק את שניהם. אם הנוט הזה היה יושב על השני ולא על הראשון, עדיין הייתי פוגע בזמן הקריטי של המערכת כולה. במקרה שלנו ספציפית, הנוט הזה לא יושב על אף אחד מהמסלולים שהם פוטנציאליים להיות הקריטיים, ולכן אין השפעה על... זו עובדה שאם אני משנה את השתיים הזה נגיד לאפס, אז זה לא משנה לי שום דבר. מבחינת זמן התגובה של המערכת כולה, זמן ה-TPD של המערכת כולה, הוא עדיין נתקע על 15. אוקיי, אחלה. עכשיו בוא נענה על 4. האם ניתן להחליף את שערי הנד פה, בשערים זולים ואיטיים יותר? איטיים יותר זה אומר אני רוצה יותר מ-2, גדול מ-2. משהו שהוא גדול מ-2. מבלי להאט את פעולת המערכת. כלומר, כמערכת כולה אני על 15 ננו שניים. האם אני יכול פה להעלות טיפה, לקנות איזה שער נן, למה אני רוצה לקנות אחר, להחליף אותו? כי הוא יותר זול. או טוב, אז הוא יותר איטי, אבל מה אכפת לי? אם אני לא פוגע במערכת כולה, ב-15 ננו שניות הזה, האם יש אפשרות לעשות את זה? כן, אז 15 מינוס 4, מינוס 5, ואז X. על הכיפה, אז מה שאתה אומר זה כזה דבר. בוא נסתכל שנייה על המסלול שזורם על השתיים הזה, זה לא משנה C או D, בוא ניקח אותו כאן. אז האדום, המסלול האדום זה 4 ועוד 5 ועוד 2, שזה 11. כלומר, כמה עוד יש לי עד שאני מגיע ל-15? 4. עוד 4, אז אם אני מוסיף פה עוד 4, אני מגיע ל-6. עוד פעם? סבבה. אני מגיע ל-6. אם אני מגיע ל-6, אז בוא נראה מה יש לי עכשיו. 6 ועוד 5 ועוד 4, זה בדיוק 15. כלומר, כל עוד לא עקפתי את 6 סך הכל, כלומר, הוספתי עוד 4 מקסימום, אז אני בסדר. לא פגעתי בזמן ההשעיה הקריטי של המערכת כולה. לא פגעתי בזמן פעולת המערכת. האם זה ברור לכולם? כאילו כל עוד זה לא עובר את ה-15, אז זה לא משנה. כאילו העיקר שזה יזול יותר, כביכול. כן, כי עדיין אני שואל, כן, העיקר שבדיוק חסכתי בכסף, עדיין אני שואל מה זמן הקריטי, הוא עדיין 15, לא השתנה שום דבר. אם הייתי מעלה פה ל-7, אוי אוי אוי. כי 7 כבר היה גורם ל-16, ואז תראו, פגעתי במערכת, היא הרבה יותר איטית. אז את זה אני לא רוצה לעשות. רוצה לשמור על ה-15 הזה. אחלה. יופי, אז זה זמן טוב, גם החבר'ה של הבוקר, אני מקווה שיתצטרפו אלינו, להראות בעצם, לעבור לנושא האחרון של התרגול הזה, והוא האזרדים. האזרדים בעברית היבובים, וכמו שפרדי אמר, בהרצאה יצא לי לראות חלק ממנה, זה שהיבובים שהם היבובים דינמיים, אנחנו לא נכסה בקורס הזה, אנחנו רק נדבר על היבובים שהם סטטיים. מה זה היבובים סטטיים? מישהו יכול להגיד לי? שיש שינוי שמשפיע על המוצא, ולוקח למוצא זמן להתעדכן עד שכאילו בערך שאמור לצאת מבחינה בוליאנית במעגל. זה אומר שאני אראה כזה דבר. אם אני מסתכל על איזה גל, 0-1. אז זה גליץ. לא דווקא 0, יש לי איזה, נגיד אני באפס, אז יש לי איזה גליץ, זה אומר שלרגע אני אעלה לאחד. ואז זה נותן טריגר לטיל לצאת. יש מצב, כן. זה יכול לגרום לי באמת להתנהגויות לא רצויות, בואו נגיד ככה. עכשיו זה לא רק בהכרח מ-0 ל-1, זה יכול להיות גם מ-1 ל-0. אבל הגליץ הזה, זאת התנהגות לא רצויה. כלומר, לרגע קצר מאוד, לגליץ, אני נמצא בערך לא תקין. זה לא מה שאני מצפה לראות, ופתאום קיבלתי איזה אפס. אוקיי.
בדרך כלל משתמשים בטריגרים שהוא יורד מ-1 ל-0 בגלל שזה חסים לרעשים סטטיים יותר. אוקיי. בואו נעשה בעצם ניתוח של היבוב סטטי. אז יש פה איזה מעגל נתון, ואנחנו רוצים להראות מתי מתקיים היבוב סטטי במעגל, ונתנו לנו את ההשעיות של כל אחד מהשערים. נתנו לנו את ההשעיה של כולם, בעצם כל השערים חוץ מה-end הם 1. 1 נאנו שניות, 1 נאנו שניות, 1 נאנו שניות, וזה, רק ה-end הזה הוא חץ. הנוט הזה הוא חץ. איך אני יודע מה השעיות של השערים? תמיד יתנו לי אותם או ש... כן, כן, ברור, יתנו לך אותם תמיד. ולפעמים לא נותנים את כולם חוץ מ-1, ואז כאילו זה משוואה, אתה יודע, אם נעלם 1, אז צריך לשבוע אותם. אתה צריך כאילו, תמיד יהיה את כל הנתונים בשביל לפתור את השאלה, בדרך כלל השאלה היא בניסוח כזה, כשנותנים את ה-TPD של השערים. טוב, אז אנחנו צריכים להראות מתי מתקיים היבוב סטטי. איך אנחנו יודעים מתי מתקיים היבוב סטטי, או מתי בפוטנציאל מתקיים היבוב סטטי? מישהו יודע? זה שינויים בכפות. בכניסות, לא? שינויים בכניסה? חברים, תסתכלו, אני אחזיר אל מה זה היבוב. היבוב זה אומר, נגיד אני ב-1 ו-0, זה היבוב. האם קרה לי, אם אני מצפה לראות שינויים בכניסה? זאת היציאה, כן? היציאה. תראו איך היציאה. אני מאמין שכן, יש שינוי ביציאה. יש שינוי, אתה תראה אותו? אתה רואה אותו בניתוח שלך, באיך שבנית את המערכת? אתה לא תראה אותו. אתה לא תראה אותו. בשביל לראות כזה דבר, אתה צריך לראות איך להשתמש במערכת, או להכניס אותה לאיזה סקופ, כלומר, לבדוק אותה, לשים פה איזשהו חיישן, שיגיד לך, יש פה איזה אפס במהירות מאוד מאוד גבוהה, כלומר, לרגע קטן, קטן, קצר מאוד. אבל אתה לא מצפה לראות, אתה, תראו, זה המצוי. מהו הרצוי? הרצוי זה קו ישר, תמיד על האחד. גליץ זה משהו לא רצוי. אבל איך אני יכול בכל זאת להגיד איפה יש לי סיכוי לגליץ? איפה אני רואה את זה? איפה שהנוט. מי אמר? לא, זה איפה שהזמן הגעה לפונקציה הסופית משתנה, בין שתי נקודות. חברים, יש שיטה מאוד מאוד נקודתית, ספציפית, בול פגיעה. בלי ניחושים. בואו אני אראה לכם את עושים את זה. קודם כל, בואו ננתח את המעגל. אז בואו ננתח את המעגל. אז המעגל הזה, אני רוצה לדעת מהו הטבלת האמת שלו. איך אני מוציא טבלת האמת, מה אני צריך? רושם את הפונקציה הבוליאנית. כן, להגיד מה זה F, נכון. אז מה זה F? יש לי פה B, פה D, מה יוצא? B, D. יש לי פה D, D נוט, יש לי פה A, C, מה נכנס לשער הזה? A, C. אז יש לי פה, בסך הכל קיבלתי B, D, או A, C, D. D גג. נכון? קל. עכשיו טבלת אמת. עכשיו טבלת אמת. אז בואו נמלא טבלת אמת, הנה המעגל, הנה הפונקציה, טבלת אמת, יאללה. מתי יהיה לי אחד? בואו נסתכל. תעשה B ו-D אחד. נכון, כי יש לי B ו-D שניהם אחד אחד, אז זה אחד. בואו נראה איפה B ו-D שניהם הם אחד. הנה B אחד. בשורה שש. לא, שורה שש. בשורה שבע. שורה שבע. הנה פה. 1, 13 ו-15. כולם רואים? זה הזוגים, זוגות האלה. בוא נראה שלא פספסנו כלום. יש גם ב-5. הנה, 5. כן, גם פה. טוב שעברנו עוד פעם. אחר. אז זה, טוב, זה פותר לנו צד אחד של האור הזה. ועכשיו בוא נראה את הצד השני. הצד השני אומר, אני רוצה ש-A יהיה 1, C 1, ו-D צריך להיות 0. אז זה רק בשורה מספר 6. אנחנו ארבעה משתנים, כן? אז A... זה פי 2.
אייס, אז פה יהיה, כן, אחד, אחד, בוא נראה איפה ש-A ו-C הם אחד, אחד, אז A הוא פה אחד. בעשר. ו-D הוא אפס, אז הנה, A הוא אחד, C הוא אחד, ו-D הוא אפס, אז גם פה יהיה לי אחד, ונראה עוד פעם אחד, אחד ואפס, הנה אני רואה את זה כך. לארבע עשר, כן. אחד, אחד ואפס. זהו. כל שאר המקרים, אף עשר. אז זה דרך הפעולה שלי בלמלא תבנת אמת. אז מילא תבנת אמת. מה הדבר הבא שאני עושה? טוב, אמר כבר, הראיתי בטעות, אז מפת קרנו. למה מפת קרנו, חבר? מי יודע? כדי להבין איפה השינוי. שינוי? איזה שינוי? כדי להבין שתי אופציות של אחד. תראו, גליץ יכול להיות בין, אמרנו, או 0 שעובר ל-1, או 1 שיורד ל-0 וחוזר. אז אם אני מסתכל שנייה על המעגל, המעגל הזה, מפת הקרנו שלו נראית ככה. ומה אני יודע? אני יודע שיש לי מינטרם אחד ומינטרם שני, כלומר, EPI אחד, EPI שני. מתי יש לי סיכוי לקבל גליץ? כאשר הערכים הם זהים, אתם רואים, אחד ואחד, ואני עובר מ-EPI אחד ל-EPI. כלומר, בדיוק במעבר הזה. אתם קולטים? כולם רואים? וכולם מבינים למה? אולי את ההבנה למה אתם תראו, תבינו ממש לעומק, כשננתח את כל, את המעבר הזה. יש מעבר, כאילו, ערך לאותו ערך, הכוונה? אבל באמצע יכול להיות שהיה איזה שינוי? הנה, תראה, זה מה, מה שאני מראה לך פה. תראה, אחד, אני נשאר באחד, אחד. אבל לרגע כן. היה לי גליץ. כן. אני לא, okay. זה המצוי, אבל זה לא מה שאני רוצה, מה שאני רוצה זה שתמיד שיהיה אחד וישאר אחד במעבר הזה. נכון? אבל אני אומר שפה יכול להיות גליץ. איך אני מזהה אותו? כשיש לי שני EPI'ים שהם חופפים. מה זה EPI? זה ההקפה הזאת. יש לי ההקפה חופפת להקפה אחרת. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה עכשיו גילינו את נקודת התורפה של המעגל הזה. מה היו הערכים? בואו נסתכל על A, B, C ו-D. גיא, אתה לא צריך שיהיה לך שוני בין המשתנים, אתה צריך שיהיה לך איזושהי חפיפה בין המשתנים. לא משתנים. לא משתנים, אלא EPI'ים. EPI'ים, EPI'ים. צריכים איזה כניסה בעצם אחראית לשינוי שם בין ה-15 ל-14. בדיוק. אז בין הקפיצה הזאת, מ-14 ל-15, יש לי שינוי בכמה ביטים? ביט אחד. ביט אחד, כי אני... ב-D, נכון? בואו נסתכל. כן, D. A, B, C ו-D כולם אחד ב-15. כשאני ב-15, אז זה 1, 1, 1, 1. זה משבצת 15. ממשבצת 15 אנחנו רוצים לעבור, כן, זה לא משנה מאיפה אני עובר לאיפה, מ-15 ל-14 או מ-14 ל-15. אבל אנחנו עוברים מביניהם. מה זה 14? 1, 1, 1, 0. אז מי הוא הביט שהשתנה לי? די. די. די זאת הכניסה שגורמת לי לשינוי, שגורמת לי להבהוב ביציאה. וההבהוב הזה איך נראה? מ-1, שנייה אחת ל-0. זה כאילו, תחשבו על זה ככה. יש פה אחד שכאילו מצליח איפשהו, האפס מצליח להשתחל פה וחוזר להיות אחד. בסדר? הסדק הזה פה גורם לי לאפס, גורם לי לגליץ. אז עכשיו שהבנו את זה, הבנו איפה אנחנו מוצאים את הגליץ הפוטנציאלי. אנחנו יכולים ללכת ולהתחיל לנתח את ה-1-1-1-1 ל-1-1-1-0. בואו נראה. אז איך אנחנו מנתחים היבוב? אנחנו מסתכלים על דיאגרמת זמנים של מעגל. אז הנה דיאגרמת זמנים. ועכשיו אנחנו אומרים כזה דבר. A, B ו-C הם ב-1. אתם רואים? את הקו האדום למעלה? זה ה-waveform, נכון? כן, דיאגרמת זמנים. והוא ברזולוציה של הזמן הכי קטן.
בואו נסתכל שנייה על ה-0.5. בואו נסתכל שנייה. כן, הוא ברזולוציה של הזמן הכי קטן. תראו, פה זה 1 ופה זה 0. כאילו, היי ולא. טוב, אז איך שאתם רוצים. אבל גבוה, נמוך, 1 ו-0. ואנחנו כרגע אומרים ש-A, B ו-C, שלושתם הם ב-1. כלומר, אני יכול להגיד פה A, שם פה 1, B, 1, פה 1, סליחה, D לא, וגם C, 1. אוקיי, אז פה תמיד יהיה לי קבוע 1, וכל השאר אני צריך עכשיו לראות איך המעגל מתנהג. אז בואו נסתכל על D. D זה זה שגורם לי להבהוב, ולכן את הערך שלו אני אשנה. עכשיו זה לא משנה אם אתם משנים את הערך מ-1 ל-0 או מ-0 ל-1, כי הגליץ יקרה בכל מקרה. אז בואו נגיד מ-1 ל-0. אתם רואים? התחלנו ב-0, אחרי 1 ננו שנייה, וזה הזמן פה, ציר הזמן, כן? אם זה לא היה ברור, זה הזמן. אז אחרי 1 ננו שנייה, בוא נגיד גם שזה יחידות של ננו שניות, הערך של D יורד מ-1 ל-0. אז 0 זה כחול. אגב, בגלל שיש TPD של 1 לכל השערים, אז בווייפורם אמיתי נראה לי אי אפשר לעשות רטוט כזה, שזה משתנה ב-1 ו... זה לא יכול להשתנות ב-1, זה צריך להיות ארוך יותר. כן, אנחנו עושים פה כל מיני הנחות, אין ספק. אנחנו עושים הנחות, אנחנו לא באמת משנים אנחנו אומרים שזה קורה מיידי. זה לא באמת קורה מיידי את השינוי הזה, הוא גם בעצמו יקרה באיזשהו, גם לא יהיה זמן, הוא יראה משהו כזה. לא, אני מתכוון יותר כאילו, נכון, יש את יש את השער אנד הראשון של AC, ואחריו יש ACD גג, כן. ואחריו יש שער אור, אז כן. זה כבר אומר שיש לנו, אנחנו צריכים כאילו ברזולוציות של 3 ננו-סקנד לתת שם. כאילו, הטבלת זמנים, כמו שהיא עכשיו, היא לא תעבוד. טוב, בוא נדבר על זה אחר כך, בסדר? נכון. אני מסבך לכולם דברים שלא באמת רלוונטיים לקורס שלנו כרגע. אנחנו מנתחים בצורה המחמירה ביותר, ואיך שאנחנו עושים את זה פה זה מספיק טוב. אחר כך תגיד לי למה התכוונת, כי אני גם לא הצלחתי להם. בואו ננתח את ה... תראו, רשמתי פה בעצם את התוצר של כל אחד מהשערים. אז בואו נסתכל כרגע בשלב הזה, אנחנו עם D שהוא גם 1. אתם רואים? אנחנו ב-0 ננו שניות. אז D הוא גם 1, אז מה יהיה לנו ב-BD? 1. ניקח צבע אחר, אז ב-BD יהיה לי גם 1. עד שפתאום אני רואה שינוי ב-D. ומכיוון שאני רואה שינוי ב-D, אז השינוי הוא מ-1 ל-0. מה יקרה ל-BD? ירד ל-0. גם הוא ירד ל-0, אבל כמה זמן לוקח לו להגיע? אחרי ננו שניות, אחרי 1 ננו. וכמה? 1 ננו שניות. אז זה אומר מפה, כל רזולוציה פה זה של חצי ננו שנייה. אז ייקח לו בעצם מפה עד לפה זמן תגובה, ועכשיו הוא ירד. כולם רואים את זה? זה זמן השינוי. בעצם פה זה ה-TPD שלו, TPD הוא 1 ננו שניות, שזה בדיוק. D שלך זה חצי, לא 1, של D. עוד פעם? של D זה חצי, זה לא 1. לא. אני מדבר על שער האור, שער האנד, סליחה, זה. BD מתנה. רואה, BD זה התוצאה של שער האנד הזה. כמה זמן לקח לך? חמד הייתי יורד. אני לא מבין. אתה יכול להגיד את זה? לא, אמרתי לו, שמרים לו מתי די יורד למטה. אז תנו לי, כי תנו לי לנהל את הדיון, בסדר? אם אתם רואים שאני מפספס משהו, תעזרו לי. אבל לא, אני אעזור, אוקיי? כי זה קצת, אני חושב שאתם פונים אליי, ואתם פונים אליו, ואז אני מדבר באותו זמן.
זה קצת מקשה על העניין הזום הזה, יכול לשגע לפעמים. אז בואו ננסה לשמור על סדר בדיון, ומה שאתה אמרת זה חצי, וחצי, תשתים לב, החצי זה על שער ענות הזה כאן. זה כמה זמן לקח לשער ענות להגיב. אני, כן, לא שיניתי, אני עוד לא עברתי לשער ענות, אני שיניתי ID, את הכניסה. ה-BD, התייחסת עכשיו ל-BD, כן. עכשיו התייחסתי ל-BD, לשער אנד הזה, וכמה זמן לקח לו להגיב, לקח לו 1 ננו שניות, לכן יש פה 1 ננו שניות של זמן TPD. אוקיי, אם זה ברור, אז בואו נמשיך, אני עשיתי את זה יותר מסודר בצורה כזאת, אוי, אני רואה שיש פה פרד יחס. כן, זה צריך אותה לסוף. תיקנתי אותה בשקט הזה, תיקנתי אותה. אז בואו אני אעשה לכם תיקון פה, למרות שזה לא ישפיע, היא תוקנה בשקף הזה. בסדר? הנה, אל תתייחסו לזה. קשקשתי. היא תוקנה בשקף הבא, אז לא לדאוג, וזה אני אעלה כבר מתוקן לאתר. טוב, אז אנחנו עכשיו עוברים לשער end הבא, AC. עכשיו תראו שנייה את AC, האם AC בכלל מושפע מהשינוי ב-D? לא. לא, אז הערך שבו היה 1, ימשיך להיות 1 לאורך כל הזמן הזה, כלומר השינוי ב-D, בכניסה D, לא משפיע על AC. אחלה, ועכשיו אחרי שעשינו את זה, אני יכול למחוק את הקשקוש שעשיתי. טוב, בואו נסתכל על D-Tag. אז מה זה D-Tag? זה התוצר של הכניסה של D בשער נוט. אז בואו נסתכל שנייה על מה קורה עם D-Tag. אם D הוא 1, אז מהו D-Tag? 0, נכון? בואו נמשיך עם האפס עד השינוי בכניסה. הנה קרה השינוי בכניסה, אחרי כמה זמן אני אראה שינוי ביציאה של שער ענות? חצי. אחרי חצי, אז כלומר אני ממשיך פה עוד חצי ללא שינוי, ואחרי חצי יש לי שינוי, והשינוי הפוך, כלומר, אחד בכניסה נותן לי אפס ביציאה, אז אפס בכניסה ייתן לי אחד ביציאה. אחלה, עד הסוף. והנה גם זה מופיע לנו פה, על הכיפה. אוקיי, אז בואו נראה עכשיו מה קורה, אנחנו מתקדמים. אנחנו עכשיו בשער הזה, ACDGAC, בואו נסמן אותו, שזה יהיה ברור לכולם. ובואו נסתכל במי הוא תלוי. הוא תלוי ב-D, וב-AC, נכון? ב-D וב-AC. כלומר, הכניסה הראשונה שלו זה הקו הזה, הכניסה השנייה שלו זה הקו הזה, רואים? 1, 2. אז בואו נראה מה קורה, זה שער end. מה קורה בשער ה-end כשיש לי 1 ו-0? 0. וזה ממשיך, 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 עד שאני רואה איזה שינוי באחד מהם, הנה, הגעתי לשינוי באחד. אוקיי, עכשיו, ה-D-Tag הזה השתנה מ-0 ל-1. מה זה 1 ו-1? בשער N, אני מצפה לראות מה ביציאה, גם 1, נכון? אבל מכיוון שלשער ה-N הזה יש בעצמו TPD של 1, לנו שניות, אני אמשיך עוד 1 על ה-0, ורק אחרי 1 אני אראה כאילו ל-1. רגע, עוד פעם, למה? ברגע שבסוף שהדיטאג משתנה? הדיטאג ישתנה, נכון? נכון. זה כאילו פה היה לי אפס, נכון? זה מה שקרה, היה אפס והפך לאחד. נכון. אז בהתחלה היציאה הייתה אפס, הנה היציאה היא אפס, ב-ICD tag, ואז בנקודה שבה השתנה D-Tag מ-0 ל-1, אני אמור להיות אחד ביציאה, אבל כמה זמן לקח עד שראיתי את האחד הזה? Okay. עוד 1 ננו שניות, אז הנה 1 ננו שניות, ורק אז ראיתי את ה-1. אחלה. רגע,
אז את זה גם, עם השאר הזה גם סיימנו. בעצם הגענו לסוף. ובסוף יש לנו שער אור. יש לנו שער אור. ושער האור הזה הוא מקבל ככניסה ראשונה את BD, וכניסה שנייה את ACD tag. כלומר, את שניהם. ואני צריך לעשות אור בין הקו הזה לקו הזה. עכשיו, מכיוון שזה קצת כואב לי בעיניים לראות את כולם ביחד, קסם, פעם, הורדתי אותם. טוב, רק שיהיה לנו יותר קל, שלא יפריע לנו כל הקווים פה, ואז יש לנו רק שניים להתמקד בהם, נוכל לעבוד ביתר קלות. בואו נסתכל על התוצר. התוצר זה אור ביניהם. נכון? מה זה אור בין 1 ל-0? 1. 1 או 0, כמובן 1, אז אנחנו ב-1. עד מתי? בואו נמשיך עד השינוי. אז ככה להקימות. אני יכול, אני סתם מתעצל, אני יכול לקחת ממש קו ישר ולשים את זה. עד. אז עד פה, 1 ו-0, זה 1. זה כל טוב. עכשיו מה אנחנו רואים? שיש 0 ב-BD ו-0 ב-ACD tag. מה זה 0 או 0? 0. 0. אבל מתי אני אראה את ה-0 הזה? ביציאה? אחרי זמן התגובה של השאר, זה TBD של השאר, אחרי 1 ננו שניות. אז אני אמשיך עוד 1 ננו שניות על הערך הקיים, ורק אז אנחנו נראה ירידה ל-0. עכשיו בואו נסתכל, אנחנו היינו בנקודת הזמן הזאת, נכון? זאת נקודת הזמן שעצרנו בה. תראו מה קורה אחרי חצי ננו שנייה, זו הנקודה הזאת. אחרי חצי ננו שנייה, ACD tag חוזר ל-1. אז אחרי חצי ננו שנייה, מה זה 1 ו-1 או 0? זה שוב 1. ואחר כך אני ממשיך על 0. הוא לא צריך אבל להמתין עוד הפעם על השינוי. הוא כבר המתין. היה לו עוד שינוי. היה שם גליץ' ש-D tag היה שווה ל-D. בוא רגע, בוא תסתכל. חושב שהוא היה משקיע. רגע, אני עונה, בסדר? אני עונה. אתה אומר, צריך להמתין זמן כדי לראות את השינוי. כמה זמן צריך להמתין עד שרואים את השינוי? לפי ה-F. כמה זמן? אחד, כתוב פה אחד, נכון. אז תראה, מתי השינוי קרה? פה, נכון? פה. כמה זמן שראיתי את השינוי ביציאה? פה. כמה זמן זה? זה אחד, אבל יש פה ירידה גם של המוצא. כן, אבל זה השינוי הזה. כמה זמן לקחת שראיתי את היציאה, את הירידה? מפה עד לפה, כמה זמן זה? אוקיי. גם אחד. נכון? אז הכל בסדר. אז מה אנחנו רואים? רגע, אני לא הבנתי. בדיוק רציתי לשאול משהו שאל. בין שני עבודים יש אחד ננו שנייה, אוקיי, אז זזנו שתי משבצות, סבבה. ואז עוד פעם ה-AC, מה זה כן, ACD, נוד זז כאילו, עוד פעם משתנה. אז למה שלא נשנה את זה, נקפוץ עוד בעוד שתי מדרגות. זה מה שעשינו, קפצנו מרגע השינוי, שתי מדרגות. זה שהשינוי לא קרה אחרי עוד ננו שנייה, זה מה שהיה, זה תלוי בזמן השינוי שקרה, אתם רואים ההבדל בין זה לזה הוא חצי ננו שנייה, לכן אני ניתחתי על קו ישר, כמה זמן לקח לי מרגע השינוי, אם אני מסתכל, ניקח צבע אחר. הנה שינוי אחד, פה, אני בטוח צבע סגול היום, הנה, השינוי הקו הזה, שינוי על הקו הזה. כמה זמן עד התגובה שלו? שנייה. אחד ננו שנייה. אוקיי, ממשיך. ורואה עוד שינוי. הנה עוד שינוי פה. כמה זמן ביניהם? חצי, אבל זה לא מה שאני שואל כמה זמן ביניהם. הזמן ביניהם לא משפיע לי. לא אכפת לי שפה זה 0.5. מה זה משנה לי? אני מדבר על זמן התגובה. כמה זמן ייקח להגיב? אוקיי, גם אחד. גם אחד. הנה, אז בדיוק אחד. עד לפה.
מפה, עד לפה זה הקו השחור העליון. עכשיו, זה שביניהם העבר חצי ננו שנייה, אז הנה חצי ננו שנייה, זה בדיוק החצי ננו שנייה שמתחבט פה. שהיה לי ערך בין לבין. וזה הגליץ שלי, חברים, זה הגליץ. הנה, תראו איך הגליץ נראה. הגליץ, אנחנו באחד, אחד, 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 פתאום איזה אפס, בזמן קצר, חצי ננו שנייה וחוזרים לאחד. אם אני חוזר אחורה, רגע, תגידו לי כולם, למישהו יש שאלות לגבי הגרף הזה. שוב, לפני שאני מוחק פשוט את כל הדברים, אני רק רוצה להגיד לכם שזה המצוי. הרצוי היה, נשים אותו בכחול, שהאחדים פה המשיכו. שלא יהיה זה לי... בעצם, זה בעצם ה... הגליץ הזה קרה בגלל שיש שינוי בכניסות. בכניסה אחת. בדי. וזה יקרה כל פעם שיש שם שינוי בעצם. יהיה לי את הירידה הלא רצויה הזאת. לא, זה לא יקרה כל פעם שיש לי שינוי בדי. אני בחנתי בדיוק במפת הקרנו, בדיוק מה השינוי בדי, שגורם, שמה יהיה בשאר, בשאר הכניסות, שהשינוי בדי יגרום לו לגליץ הזה. לא, הכוונה היא שאם ה-B, A ו-C הם באחד, כל פעם שיש שינוי בין D בין 0 ל-1 יהיה את הדבר הזה? או בין, כן, F, או בין כן, 1 ל-0? עד שנטפל בבעיה, נכון? עד שנטפל בבעיה. איך מטפלים בבעיה? זוכרים? הוא אמר להוסיף עוד, עוד קבוצה במפת הקרנו. EPI, הקפה. כן, אתה צודק. קודם כל בואו נזהה את ההזארד, אז זה ההזארד, הנה הוא מופיע לנו פה. זיהינו אותו, וזה מה שביקשו מאיתנו בשאלה אחת. תזהו את העזר. אז הנה הצלחנו. הדבר הבא שאנחנו נעשה, זה לטפל בעזר. אז כמו שאמרת, איך אנחנו מטפלים? בעזרת מפת הקרנו. הנה מפת הקרנו המקורית שלנו, ובמפת הקרנו המקורית שלנו אמרנו שהבעיה היא פה, במעבר הזה, מכאן לכאן. אז מה אנחנו עושים? מוסיפים עוד מקיפים את 15 ו-14. כן, את המעבר הזה שהיה בעייתי אני מקיף, אני בעצם נותן פה עוד EPI. ולמה זה פותר לי את הבעיה? בואו נסתכל שנייה. קודם כל, מהו המינטרם שהוספתי? ABC. נכון, ABC, תראו למה, A ו-B קבועים פה, אז הם שניהם אחד אם הם נכנסים, וה-C הוא אחד פה ואחד פה, ה-D הוא משתנה. רגע, זה לא מה שאמרנו? אמרנו ש-D הוא משתנה, שב-A יש אחד, ב-B יש אחד, ב-C יש אחד, ו-D הוא משתנה. הוא D שווה 0. ו-D שווה 1, זה בעצם מה שגרם לנו לגליץ, המעבר הזה. אז תראו מה עשינו, בעצם ביטלנו את ה-D הזה, אתם רואים? כאילו ה-0 ו-1 הזה לא נכנס לביטוי. בואו נכניס את ה-ABC לביטוי. הנה, עכשיו פתאום בביטוי. ובעצם, מה קרה? כשיש לי ב-A, B, C ו-D, 1, 1, 1, וב-D יש לי או 0 או 1, זה לא ישנה לי את היציאה. למה? כי יש לי את הביטוי הזה. תראו מה הוא אומר. הוא אומר, כשיש לך 1 ו-1 ו-1 ב-ABC, אז F גורר ש-F ייתן לי 1. תשנה את D כמה שאתם רוצים, תשנו אותו כמה שאתם רוצים, יש פה ביטוי שהוא כאילו חזק, כאילו מתעלם מהשינוי הזה. אומר, השינוי הזה לא מעניין אותי, כי גם ככה אני אמור להוציא אחד. אז אוקיי, אז הוספתי מה? עלה לי בעוד חומרה. עלה לי בעוד חומרה, אני צריך עוד שער אור ועוד שני שערי אין. אני חייב, בסדר, אבל מה קיבלתי? קיבלתי יציבות. ויציבות שווה הרבה יותר מעוד כמה סנטים על שערים.
טוב חברים, זהו. זה בעצם התרגיל האחרון לתרגול של היום. אם יש שאלות... זה מחדש, גיא? סליחה? אני מה מחדש? רגע, מישהו שאל ואז אני אענה לך? משהו קצר הוא נראה לי הוא שאל? שאלתי אם צריך לצייר את זה מחדש, את ה... מה ש... את המעגל, אם אתה רוצה, כן, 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 אתה יכול. אם ביקשו ממך, לא ביקשו מאיתנו, אז לא תרמתי את, את הזמן שלי למטלה הזו, אבל זה להוסיף עוד שעה. אתה רוצה שנעשה את זה? אני יכול לעשות את זה אם אתה רוצה. לא, לא, זה מובן, כאילו. כן, אם זה מובן, זה סבבה. אם זה לא מובן, איך עושים את זה? אני אשמח לענות, אין לי שום בעיה. אבל נראה לי קטן. בסדר. תודה. בבקשה. כן, שאלה. סתם בשביל, בשביל ההבנה שלי, לגבי ממש פה המפת קרנו, וכאילו אנחנו, כביכול, זה נראה כאילו זה נתון, אבל זה כאילו אנחנו מילאנו את זה, נכון? בשביל לעשות את זה. לגבי המעגלים, האדום והכחול. אני עדיין לא הבנתי, את מדברת הרבה בדברים שקצת, תני להם שמות, ואז אני אוכל להבין על מה את מדברת, כי זה לא כמו בכיתה שאת מצביעה לי ואומרת לי, אני פשוט לא יודע. כאילו המעגלים, האדום וה... אז EPI, בוא נקרא להם בשמות, חברים, אנחנו שלושה שבועות בנושא הזה, EPI, ה-EPI האדום, ה-EPI הירוק, ה-EPI הכחול. האדום והכחול. כן, מה איתה? הם לא נתונים, אני כאילו... מה זה לא נתונים? זה ניתוח של מה שאנחנו עשינו. בדיוק, לא, זה רציני, זה רציני שואל. אחר, אם זה היה נתון, אז בוא נגיד לך גם מה הפתרון, הוא נתון הפתרון, זה... זה כל החוכמה. לא, בגלל זה שאלתי, כי לא הבנתי אם... כי לא דיברת על זה. לא דיברת על זה? אנחנו עברנו את כל השאלה. לא אמרת על זה שום דבר, כאילו זה ככה הצגת את זה. אז אני אומרת... תראי, אז בואי נסתכל ביחד, נעבור שוב על הפתרון. כי הפתרון מאוד מסודר. אז חשוב לי גם שיש פתרון, אז שנקרא אותו ביחד, ונבין גם איך הפתרון כתוב, כי הוא הפתרון שמצופה מכן. הראו מתי נתקיים יבוב סטטי במעגל, כאשר ידוע... אז כתוב לכם מה לעשות. תחילה נמצא את טבלת האמת של המעגל, לשם כך נחלץ את הביטוי של F. אז כל הדברים האלה אמרתי בעל פה, צריך ממש לחלץ את הביטוי. אחר כך מה? ממלאים טבלת אמת. טבלת אמת, הנה מלאה. אחר כך נסרטט את מפת הקרנו, ונמצא זוג EPI עם חופפים. אז הנה, זה מה שעשינו, ומצאנו את הזוג החופף. עבור איזה שינוי בכניסה מתקיים מבהור? אז אמרנו. כאשר A, B ו-C הם 1, ו-D משתנה מ-0 ל-1. אז עכשיו אנחנו, הנה, וכתבנו את זה כאן. הכל חייב להיות כתוב, הכל חייב להיות מוסבר. הנה המשבצות, 14 ל-15. כל זה אמרנו בעל פה וגם כתבנו. ועכשיו אנחנו מנתחים את המעגל בעזרת דיאגרמת זמנים. בעזרת דיאגרמת הזמנים אני מראה שיש עיבוב. ממש מנתח איך מתנהג כל אחד מה... יציאות של כל אחד מהשערים, עד שאני מגיע ליציאה של המערכת כולה. שוב, מערכת כולה. זה ממש לקחת הכל ולהגיד, זה מערכת, איך היא משתנה מ-0 ל-1, מ-1 ל-0. במקרה הזה אמורים להיות מ-1, לאורך כל הדרך, אני אמור לראות גם פה אחדים, אבל מה אני מקבל? האזרד, אני מקבל היבוב. אז להגיד, הנה זה האזרד. אפשר גם להגיד, האזר ניתן לראות בנקודה שהיא 3 ננו שניות, יש לי האזר שאורכו חצי ננו שנייה. אם מישהו רוצה ממש להיות נורא ספציפי בפתרון שלו, יבורך, מבורך העניין הזה. והשאלה הבאה, מה ניתן לענות, מה ניתן לעשות כדי לטפל בעיבוב הזה? אז אנחנו כותבים, נוסיף עוד PI, למה זה PI ולא EPI? אתם זוכרים מה ההבדל בין PI ל-EPI? מבחינה לוגית הוא מיותר. ה-E הזה, ה-E... Essential, לא? כן, Essential PI. אז ה-E אומר שהוא... הכרחי. אבל פה הוא לא הכרחי. תראו, הוא כבר מחסה לנו משהו שמישהו... ש-EPI אחרי חיצה. לכן הוא לא הכרחי, לכן הוא PI ולא EPI. בסדר, ואז אנחנו כותבים, הנה, נותנים את הביטוי הסופי, אם היו אומרים לנו, הנה, כתבתי פה, נוסיף שערים במעגל, כאילו, זה בעצם מה שיקרה לנו, אנחנו נצטרך בסופו של דבר, במימוש שלנו, להוסיף עוד שערים.
בתכלס, אם היו מבקשים ממני, הייתי צריך גם לסרטט. לא ביקשו, ולכן לא סרטטנו, אבל אני חושב שההוספה פה של ה-ABC זו תשובה מספקת בהחלט. האם שיניתי בעקבות זאת את הסופ? האם הסופ השתנה? לא. נכון, ולמה שהוא השתנה? הוא הרי אומר מה, איפה יש אחד אם במפת הקרנו או בטבלת האמת. ולכן העובדה הזאת לא באמת שינתה לי את הפונקציה, היא רק עשתה לי משהו שהוא כביכול מיותר, אבל הסיבה שהכנסתי אותו היא אך ורק יציבות. אז בעצם בכל מערכת כמעט צריך להתייחס לדבר הזה. כן. יש לנו שכבות של הגנה, וזאת שכבה שאני מוסיף, עוד שכבה של הגנה. אז בהתחלה למדנו בלי, עכשיו אנחנו לומדים עם. יש פה נעניין למקם את השער הזה, אבל... סליחה? את ה-ABC, אני צריך לעשות עוד שער. איפה אני צריך למקם אותו? יאללה, יש כמה דקות, אז בואו נמקם אותו ביחד. אז אנחנו צריכים להוסיף עוד ABC. בואו נלך לסרטוט המקורי, במקום שיש. הנה, פה יש קצת מקום. אני צריך להוסיף עוד A, B, C. אז אני אקח את A. ואני אקח את B. הנה שער, אין ראשון. עכשיו אני רוצה גם להוסיף את C. אז הנה C. בואו נעשה סדר, זה A וזה B, קיבלתי AB, ו-C קיבלתי ABC. עכשיו בואו ניקח אותו, נוסיף אותו למה שהיה מקודם, בתוך איזה שער אור, אז קיבלנו את F המקורית, בואו נקרא לחדשה, נקרא F tag, F tag שווה ל-F המקורית, או ABC. בוא נראה אם אני אחזור אחד אחורה, שתיים פה טיפה אחורה, הנה. איי, זה לא אותו סרטוט. אבל מה זה היה? BD ועוד ACD גג. BD ועוד ACD גג. אז מה שקיבלנו בסוף זה ABC או BD או ACD. יש? מסתדר? הבנתי, תודה. אז הנה, זה עלה לנו, אתם רואים, הוספנו את החומרה, הוספנו את החומרה וקיבלנו יציבות. עוד שאלות, חברים. כן, גיא, יש לי שאלה לגבי הדיאגרמת זמנים, המשתנים שרשמת שם בצד, הכניסות, איך אני יודע למקם אותם? נגיד את ה-ABC הראשון, לפי מה ידעתי למקם אותו? כי אמרנו ש-A, B ו-C הם תמיד, זה הכניסות. הם לא משתנים, הם תמיד נותנים להם. הם תמיד ב-1, זה מה שאמרנו, ואחר מסתכלים על D. D משתנה מ-0 ל-1 או מ-1 ל-0, תבחר, לא משנה, אנחנו אמרנו בוא נגיד מ-0 ל-1. את ה-ABC הסקתי אבל מהקרנו, כאילו. כן, נכון, אנחנו נסקלנו פה. ושאר המשתנים אני מסיק מהמעגל. קלנו בקרנו ואמרנו, תסתכל, A, B ו-C הם אחד. נכון. הם נזז מפה לפה, ורק D משתנה מ-0 ל-1. אז בגלל זה היא נכנסת לדיאגרמה של הזמנים. ובגלל זה מה? סליחה? בגלל זה היא נכנסת לדיאגרמה של הזמנים? בגלל זה, זה מה שאני אראה בדיאגרמה של הזמנים. אני אקח את A, B ו-C כ-1, רואה לי גם פה, 1, קבוע, ו-D ישתנה מ-0 ל-1 או מ-1 ל-0, מה שאתה רוצה. זה דו כיוון. זה כאילו אני מניזז מפה לפה ומפה לפה. כן, ושאר המשתנים זה פשוט הכניסות לפי המעגל שיש.
זה משבצת 14 למשבצת 15. מה במשבצת 14 יש? A הוא 1, B הוא 1, C הוא 1. גם במשבצת 15, A 1, B 1, D ו-C הוא 1. ההבדל בין משבצת 14 ל-15 הוא רק ה-D. ה-D הוא רואה 1 פה ו-0 פה. אז תחליט איך אתה רוצה להזיז אותו. מ-1 ל-0 או מ-0 ל-1. זה גם היה יכול לקרות אם זה היה בין API של 4 כאילו, בזוג, ב-4, בזוג של 2. כן, חופפים. לדוגמה נגיד, אם היה פה עכשיו רביעייה, אז היית בודק את זה, או את זה, או את האמת, את שניהם, אז יכול להגיד, מה שהיית צריך לעשות זה לשים פה עוד רביעייה שתחסה אותה. הבנתי. בסדר? כן. תמיד אני אתרק על האדום. כן. יש פה השפעה בעצם ממש ממש גדולה גם על הזמן של המעגל הזה, לא? בגלל שסופנו את הרכיבים האלה. מבחינת המסלול, האם המסלול יהיה ארוך יותר? כן, הוא יהיה ארוך יותר, בהחלט. לא, הזמן... כן, המסלול ארוך יותר, כשאני אומר ארוך, אני מתכוון מבחינת ה-TPD שלו. זמן ארוך יותר. אוקיי, תודה. כי הרי, תראה, בסופו של דבר לקחנו את ה-F מפה, חיברנו אותה לעוד שער בסוף, אז בטוח הערכתי את כל מה שהיה עד עכשיו. כן, אז יש השפעה. כן, נצטרך לנתח שוב את הזמן הקריטי. והזמן הזה גם יש בסופו של המחיר, כאילו, מבחינת המערכת הזאת. כי אנחנו תמיד מדברים על זה שאנחנו צריכים להוסיף שערים, ויש לזה מחיר של כסף, אבל פה בעצם יש מחיר גם של זמן, שזה תמיד גם השפעה יותר גדולה. נראה לי כסף תמיד מנצח בקטע הזה, אבל בכל אופן, כן, צריך להתחשב בעובדה הזאת. אז בסדר, אז הרסתי קצת. כאילו, אז עכשיו יש לי מערכת שבמקום שהיא תעבוד בנגיד 10 ננו שניות, אז היא עובדת ב-11 ננו שניות. במקרה הגרוע, לא במקרה הממוצע, במקרה הגרוע. אוקיי, אבל היא עובדת. עד עכשיו היא לא עבדה בכלל. אוקיי, תודה רבה. בבקשה. תודה. שבת שלום. יאללה, שבת שלום לכולם. שבת שלום. תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום. נהיה בשבוע הבא, שיהיה לכם אחלה סופש. ביי, שבת שלום. ביי. שבת שלום.